היום נתמקד בעזרת השם בתפילת ערבית של שבת. ערבית של שבת דומה מבחינת הסדר של התפילה, כמו גם בכל יום במות השבוע. יש ארבע ברכות לקריאת שמה, שתי ברכות לפני קריאת שמה, אשר בדברו מעריב ערבים, אהבת עולם, ושתי ברכות לאחר קריאת שמה, אמת ואמונה והשכיבנו. גם בשבת, אותו הסדר נשמר ואומרים את ארבעת הברכות בליל שבת, בדיוק כמו כל לילה אחר במשך השבוע. הפתיחה של התפילת ערבית אומרים ברכו את השם המבורך. אמירת ברכו היא בעצם התחלת התפילה. אנחנו מטבענו, כל ברכה שמברכים, התרגלנו לענות אמן. אם שומעים קדיש, התרגלנו לענות אמן. אם שומעים קדושה, התרגלנו לענות קדוש קדוש ברוך וימלוך. התרגלנו שכאשר שומעים ברכו, מיד להצטרף לענות, כמו כל דבר שבקדושה. בערב שבת, מי שלא יתפלל תפילת מנחה, ייזהר מאוד שלא לענות ברכו. זה מצוי הרבה למי שהולך להתפלל בכותל המערבי. שם יש מניינים ממש סמוכים, צמודים זה לזה. המניין הזה כבר אומר הברכו, והשני מתחילים רק להתפלל מנחה. וההתנגשות הזו, אילו זה היה ביום חול, לא הייתה מזיקה. מי שכבר התפלל תפילת ערבית, שומע לידו תפילת חזרה, יענה על כל הברכות, יענה קדושה, יענה הכל. והוא הדין גם בשבת. ביום שישי, יהודי הלך לכותל, התפלל שם מנחה וערבית, קיבל שבת וסיים תפילת ערבית, ועדיין לא הגיעה השקיעה, או שזה דקה שתיים אחרי השקיעה, לידו מתפללים כעת מנחה. הוא שומע שם קדושה, הוא יענה. הקדושה זה לא דבר שהוא חול, מאפיין רק את החול. יש לנו גם בשבת קדושה, גם בשחרית, גם במנחה. זאת אומרת, הקדושה לא מאפיינת מעשה חול, וזה לא סותר את קבלת השבת שהוא קיבל, לכן הוא יענה קדושה. לעומת זה, מי שלא יתפלל מנחה, אם הוא בטעות ענה ברכו, הוא יצטרף אל הציבור שהתחילו כעת ערבית, וזו ערבית של שבת. הוא קיבל עליו שבת גם בלי שירצה. כיוון שהוא קיבל עליו את השבת, אינו רשאי להתפלל תפילת מנחה. אחר שעשיתו קודש, תעשינו חול? איך הוא יאמר אתה חונן תפילת חול אחרי שהוא כבר עשה אותו קודש? זאת אומרת שאמירת ברכו היא כבר נקראת ממש קבלת שבת. לפי זה נבין גם מדוע בתפילת מנחה אין אמירת ברכו. כי מה פירוש המילה ברכו? השליח ציבור אומר לציבור, תברכו את השם שהוא מבורך. הוא לא זקוק לברכה שלכם, הוא כבר מבורך, אבל תברכו אותו. הקהל עונים, ברוך השם המבורך לעולם ועד. ואז מתחילים ברכות. בשחרית זה שלוש ברכות, יוצר אור, אהבת עולם, אמת ויציב. בערבית, ארבע ברכות, אשר בדברו מעריב ערבים, אהבת עולם, אמת ואמונה, והשכיבנו. עליהם אומרים ברכו. אבל בתפילת מנחה, לפני העמידה אין לנו שום ברכה. לפני תפילת העמידה רק אומרים את הקטורת ואת אשרי יושבי ביתך. נמצא שבתפילת מנחה אין ברכות, אלא רק את הברכות של תפילת העמידה. אין לנו צורך לומר ברכו. ולמה אומרים ברכו לפני עלינו לשבח? כדי להשלים למי שחיסר, אחר, לא שמע את ברכו, בא מאוחר לבית הכנסת ולא הספיק לשמוע ברכו, שלא יצא בלי שמיעת ברכו, נתנו לו השלמה לפני עלינו לשבח. אבל הזמן שאליו מכוונים באמירת ברכו,
זה לפני הברכות של קריאת שמע. לכן, יהודי שנמצא בכותל ועוד לא התפלל מנחה, שיהיה ערני, ישים לב טוב, לא להצטרף ולענות ברכו, אלא יישאר בתפילת חול, כדי לא להפסיד את תפילת החול, שעדיין זהו זמנה. הדין הזה שונה לחלוטין מאישה שהדליקה נרות וקיבלה שבת. אישה שהדליקה נרות וקיבלה בליבה את קבלת השבת, היא אסורה בכל מלאכה של חול. היא שכחה להניח את השקע בתקע. בכל זאת, את התקע היא לא חיברה, היא לא רשאית. היא יכולה לבקש ממישהו שעדיין לא קיבל שבת, אבל היא עצמה אסורה לבצע מלאכות של חול. האישה הזו, כשקיבלה עליה שבת, לא התפללה מנחה. היא רוצה כעת להתפלל מנחה. מה דינה? מותר לה להתפלל מנחה. יש הבדל עקרוני בין קבלת שבת בציבור לקבלת שבת ביחיד. ניתן דוגמה. ציבור טעו. לפני מאות שנים לא היה לכל אדם שעון. היום אין לך אדם שאין לו שעה. אין לך אדם שאין לו שעון. כולנו ברוך השם שולטים בזמן. והמציאות היא שבזמנם כשלא היה להם שעון, היו נאלצים להסתכל בשמש, לראות מה המצב, האם השמש עומדת לשקוע, אם השמש נמצאת באמצע. על פי השמש ידעו פחות או יותר את הזמנים. אדם היה עומד ביום מעונן. אדם פרטי יחיד ביום מעונן. אפילו אם התפלל בפלג המנחה, שזה כבר ודאי זמן שמותר לקבל שבת, אבל הוא טעה. בגלל שהיה יום מעונן, היה קצת חשוך, היה נדמה לו כאילו שכבר אוטוטו כבר שבת. מה הוא יעשה? אז מהר הוא עמד וקיבל שבת והתפלל תפילת ערבית של שבת. לפתע הסתלקו העננים וזרחה השמש. הוא הבין שהוא קיבל שבת בטעות. הוא לא התכוון לזה. מה דינו? התפילת ערבית שלו בטלה. הוא לא קיבל שבת. רשאי לעשות כל מלאכה שהוא רוצה. ולאחר מכן, כשיגיע הזמן, הוא מצטרף אל הציבור ומתפלל איתם. או אפילו ביחיד, יחזור והתפלל פעם שנייה, כי קבלת שבת בטעות אינה קבלה. תפילת ערבית, אפילו אם זה היה בפלג המנחה, בטעות זו לא תפילה. הוא לא יצא ידי חובה, הוא חייב לחזור על התפילה פעם שנייה. זה בגלל שזה היה יחיד. מה הדין אם זה היה ציבור? ציבור שלם, לא היה להם שעון. הלכו על פי המראה עיניים. העין הראתה שעומדת השמש לשקוע. היה מעונן מאוד, היה חשוך מאוד. נראה היה שכבר עומד להגיע הלילה. מה עליהם לעשות מיד? להתפלל ערבית? עמדו והתפללו ערבית. בגמר תפילת ערבית הסתלקו העננים. וניכר שעוד לא שקעה השמש, עוד לא הגיע הזמן של קבלת שבת. מה הדין? כיוון שזה ציבור, הם גם יצאו ידי חובת התפילה וגם קיבלו על עצמם את השבת. זאת אומרת, אני מחלק בין קבלת שבת בציבור לקבלת שבת ביחיד. כאשר הקבלת שבת ביחיד נעשתה בטעות, אינה קבלה. כאשר הקבלת שבת נעשתה בציבור, הקבלת שבת היא כן קבלה. אותו הדבר גם, הגברת הזו שהדליקה נרות, היא יחיד, היא לא ציבור. היא קיבלה שבת בהדלקת נרות לעצמה, היא לא קיבלה שבת יחד עם כלל ישראל. ולכן, זו קבלת שבת ביחיד, מותר לה לאחר מכן להתפלל תפילת מנחה. והוא הדין גם גבר. למדנו כבר בעבר שיש מצווה להוסיף מחול על הקודש. יש מצווה לקחת מוודאי יום מעט מהזמן ולהפוך אותו לשבת שהיא קודש. הן בכניסת השבת והן ביציאת השבת. אני לא מחכה עם סטופר מתי בדיוק נכנסת שבת, מתי בדיוק יוצאת שבת, אלא אני מוסיף משלי מהחול על הקודש.
האישה הזו קיבלה עליה שבת, הוא הדין גם גבר שקיבל על עצמו שבת, והוא אמר אפילו בפה, הרי אני מקבל עליי תוספת שבת מחול על הקודש. אף על פי כן, הועיל בקבלת השבת שלו הייתה ביחיד, מותר לו לעמוד ולהתפלל תפילת מנחה. לעומת זה, אם הקבלת שבת שלו הייתה בציבור, הוא יצטרף לציבור רק באמירת ברכו. מילה, משפט, אחד, ברכו את השם המבורך, הוא ענה ברוך השם המבורך לעולם ועד. הוא כבר נקרא שקיבל שבת בציבור, שוב אינו רשאי להתפלל תפילת מנחה. אחר שעשיתו קודש, איך תעשינו חול? זאת אומרת, למדנו שהנקודת המפתח היא אמירת ברכו. באמירת מזמור של יום השבת, אני לא כל כך חושש. אומרים כאן מזמור של יום השבת, אני לא נגרר אחריהם. הוא הדין גם באמירת לך דודי בואי קלה, אני לא נגרר אחריהם. הם אומרים את קבלת שבת, אני עדיין לא התפללתי מנחה, אני לא מצטרף. אבל אמירת ברכו היא דבר שבקדושה. מטבענו אנחנו מתלהבים להצטרף לכל דבר שבקדושה. עלולים לטעות ולענות ברכו, אפילו בחוסר שימת לב. אפילו בלי כוונה לקבל שבת, הוא קיבל שבת בעל כוחו. נמצאנו למדים שאמירת ברכו היא ההתחלה של תפילת ערבית. לכן אסור גם לדבר בין ברכו לברכות, בין בכל השבוע ובין בערב שבת. צריך לקשר, לחבר את אמירת ברכו עם הברכות, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר בדברו מעריב ערבים, הכל אמור להיות בחיבור מלא. אחרי שהתחלנו את הברכות, קראנו את הקריאת שמע, הגענו להשכיבנו, בברכת השכיבנו בלבד, יש שוני בין הברכה בכל יום חול, ממוצאי שבת ועד ליל שישי, יום חמישי בלילה, כל הימים אומרים, והגן בעדנו, והסר מעלינו מכת אויב דבר חרב. החתימה של הברכה, ברוך אתה השם, שומר את עמו ישראל לעד. הספרדים חותמים אמן. האשכנזים לא עונים אמן. אבל הספרדים חותמים אמן. הועיל והיו לנו כאן ארבע ברכות ברצף, קשורות זו בזו. בסיום כל הברכות עונים אחרי עצמנו אמן. כשאני רוצה לברך את ברכת השכיבנו בכל יום חול, לילה זהו זמן שהמזיקים מצויים. אני מבקש מהקדוש ברוך הוא, והגן בעדנו, והסר מעלינו כל מיני דברים לא טובים. ואני גם חותם, ברוך אתה השם, שומר את עמו ישראל, תשמור עלינו בבקשה ריבונו של עולם. כל זה ביום חול. לעומת זה בשבת, השבת שומרת עלינו. מי ששומר שבת, השבת שומרת עליו. אם השבת שומרת עלינו, למה אני צריך לומר שומר את עמו ישראל? למה אני צריך לבקש ועשר מעלינו מכת וכו' וכו'? זה מיותר. במקום זה, אני אומר והגן בעדנו, ופרוס עלינו ועל ירושלים עירך סוכת שלום. כיוון שאמרתי, ופרוס עלינו, אני נמצא תחת חסותך, ריבונו של עולם. אני יושב בצל כנפיך, ריבונו של עולם. וכך תהיה גם החתימה. ברוך אתה השם, הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. קורה שאדם טועה. הוא מתפלל בעל פה, לא מתוך הספר. מתוך זה שהוא מתפלל בעל פה, הוא שוכח, הוא לא שם לב, והוא המשיך כמו בשגרת הלשון, כמו ביום חול. הוא אמר והגן בעדנו והסר מעלינו וכו' וכו'. עד שהגיע לברוך אתה, והוא נזכר, או, היום שבת, מה עושים? חוזר ואומר, ופרוס עלינו ועל ירושלים ירח סוכת שלום, ברוך אתה השם הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים, אמן. אבל אם הוא כבר הזכיר את שם השם, אמר ברוך אתה השם, לא יחזור. יחתום ברוך אתה השם הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים, אמן. חתם כבר ברוך אתה השם
שומר את עמו ישראל לעד, ונזכר, או, היום שבת. מיד המשיך, הוא לא עצר, הוא לא שהה יותר משנייה וחצי, כדי שיעור של שלוש מילים, שלום עליך רבי. הוא שהה פחות מזה. שומר את עמו ישראל לעד, הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים, אמן. זה בסדר, הוא תיקן. ואם גם את זה הוא לא עשה, סיים שומר את עמו ישראל לעד, אמן, ואז הוא שומע את הציבור, הפורש סוכת שלום, או, היום שבת, לא שמתי לב, יצא ידי חובה, לא חייב לחזור. כי סוף סוף הברכה הזו היא נכונה. נכון שבשבת אנחנו לא זקוקים לשמירה, אבל הוא לא קלקל באמירה הזו. לכן בדיעבד, כיוון שחתם כבר את הברכה, ולא יכול לתקן אחרי שהוא כבר סיים, שומר את עמו ישראל לעד אמן, יצא ולא צריך לחזור, לא על הברכה הזו ולא מאמצע הברכה, יצא ידי חובה. מיד לאחר אשכיבנו, אנחנו באים להבליט שהשבת לא זקוקה לשמירה. השבת היא השומרת עלינו. איך מבליטים את זה? מיד אחרי הפורש סוכת שלום, אומרים, ושמרו בני ישראל את השבת. השני פסוקים האלה שאומרים, הם באים לקשר אותנו מהביטחון, מההבטחה שהשבת מגנה ושומרת עלינו, להגן בעדנו ולהסיר מעלינו כל מיני פורענויות בזכות שמירת השבת. לכן מיד אומרים ושמרו בני ישראל את השבת. יש לזה עוד טעם. לפני שאני מתחיל את תפילת העמידה, שבתפילת העמידה אני מביא לידי ביטוי את השבת, אני צריך לומר פסוק שמקשר אותי לשבת. הרי בכל הברכות של הקריאת שמע לא הזכרתי את השבת. לא בברכה הראשונה, לא בשנייה, לא בשלישית, ואפילו לא ברביעית. וכי מה אמרתי בברכת השכיבנו הברכה הרביעית? ופרוס עלינו ועל ירושלים ירח סוכת שלום. מה החתימה? הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. הזכרתי פה את השבת? אין כאן שום הזכרה לשבת. איך אני נכנס לתפילת השבת בלי הכנה מוקדמת? לכן ביום שבת אומרים ושמרו בני ישראל את השבת, ביום טוב אומרים אלה מועדי השם יקראי קודש, בראש השנה אומרים וביום שמחתכם ובמועדכם ותקעתם בחצוצרות, אלה פסוקים שנוגעים לכל יום ויום. ביום הכיפורים אומרים עניין הכפרה, זאת אומרת תמיד לפני תפילת העמידה אני נותן כאין תזכורת, אבל זה לא תזכורת. זו התחלה, זו פתיחה לתוכן של התפילה שמדבר על השבת, על היום טוב, על ראש השנה, על יום הכיפורים, כדי לדעת לקראת מה אני הולך בתפילה. החזן אחרי הפסוקים האלה אומר חצי קדיש, כהכנה לתפילת העמידה, כמו בכל השבוע, כך גם בליל שבת. כאן אני חייב לעצור לרגע ולדבר על תפילת ערבית של חול. כל יום בתפילת שחרית אין קדיש בין גאל ישראל לתפילת העמידה. חייבים לחבר גאולה לתפילה, שנאמר, יהיו לרצון אמרי פי ויגיון ליבי לפניך, השם צורי וגואלי, זה גאל ישראל, מיד לאחר מכן יענך השם ביום צרה. אני מבקש שהתפילה תתקבל לרצון. לכן חובה לסמוך גאולה לתפילה בתפילת שחרית. איזה גאולה? מדובר על גאולת מצרים. תוכן הברכה אמת ויציב, אמת ואמונה. על מה מדברים שם? על יציאת מצרים. מתי הייתה גאולת מצרים בפועל? בבוקר, שנאמר, בעצם היום הזה יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים. אני למד מכאן שיציאת מצרים הייתה בעצם רק ביום, לא בלילה. אבל בחצות הלילה כאשר התחילה מכת בכורות, קם פרעה ממיטתו בריצת אמוק, היה רץ בשיגעון ומחפש איכה נמצא משה, כי הוא בעצמו היה בכור. הוא פחד שהוא ימות, הוא לא רצה למות, חיפש את משה.
והוא מצא את משה. והתחיל לזעוק בכל רם, קומו צאו מתוך עמי, גם אתם, גם תפיכם, כבר אני מוותר על הכל, אין לי שום הגבלות, רק תצאו. אמר לו משה רבנו לפרעה, אתה מעלה בדעתך שנצא כגנבים בלילה? גנבים אנחנו? אוכלי בני אדם, קוביוסטוס אנחנו, שנצא בלילה? לא נצא אלא עד שיהיה אור יום, בבוקר, לא לפני כן. אמר לו פרעה, אבל אני פוחד, אני לא רוצה למות. אמר לו, תגיד אחריי מילה במילה, ואני מבטיח לך שלא יקרה לך שום דבר. אמר לו פרעה, אני מוכן. נעשה נס, וכאילו הונח רמקול בגרונו של פרעה, וקולו של פרעה נשמע בקע ועלה בכל רחבי מצרים. הרי אתם לעצמכם, הרי אתם משוחררים, הרי אתם בני חורין, הרי אתם אדונים לעצמכם. כל מילות השחרור עבדים האפשריות השתמש בהם משה רבנו ללמד את פרעה מה לומר. פרעה חזר אחריו מילה במילה. כל המצרים מקצה ועד קצה מגבולות מצרים שמעו את קולו של פרעה, הבינו שעם ישראל יצאו מעבדות לחירות. ממילא ישראל ברגע הזה יצאו באופן לא משמעותי כל כך, באופן כאילו פרקטי, יצאו מעבדות לחירות. אבל עדיין זאת לא הייתה גאולה. הגאולה הייתה בבוקר. לכן גם בלילה אני עושה מזכרת להתחלת הגאולה. התחלתה דגאולה הייתה בלילה. לכן גם בלילה אני משתדל מאוד לחבר מעט את גאל ישראל עם העמידה. איך אני יכול? יש באמצע השכיבנו. כבר זה לא מחובר. יש לי גם קדיש כשאני מתפלל בציבור. כבר זה לא מחובר. אבל התוכן של השכיבנו, מה הוא אומר? ושמור צאתנו ובואנו לחיים טובים ולשלום מעתה ועד עולם. צאתנו מאיפה? בואנו להיכן? ישראל באותו מעמד היו בפחד, בפניקה. משה, מה אתה משתהה? למה אתה ממתין עד הבוקר? אתה לא יודע שפרעו הפכפך. אתה לא יודע שפרעו ישנה את אורו ומיד הוא יחזור בו. בוא נתחיל לצאת, עד שהוא כבר נתן לנו רשות, בואו נצא. אמר להם משה רבנו, אל תפחדו. אמר להם פרעה, הפעם באמת מילתו זה מילה, הפעם הוא כבר לא יחזור בו. והם עדיין היו קצת בפחד, פנו לפני הקדוש ברוך הוא בבקשה, ריבונו של עולם, ושמור צאתנו, תשמור את מילתו של פרעה, שנזכה לצאת ממצרים, ובואנו לארץ ישראל, לחיים ולשלום. זאת אומרת, הבקשה הייתה כבר במצרים, זה כאילו המשך לגאל ישראל. גם ושמרו בני ישראל את השבת, זה כאילו המשך לגאולת ישראל. גם הקדיש, ויצמח פורקנה ויקרב נשיחה, להמשיך את גאולת ישראל. כיוון שכל הדיבורים שם עסוקים בעניין הגאולה, מחשיבים את זה כהמשך הגאולה. בשחרית, שיש חיוב גמור לסמוך גאולה לתפילה, לכן אין ברכה נוספת, אין אפילו קדיש, אין כלום. מיד גאל ישראל, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. לעומת זה בערבית, הואיל וזה רק התחלתה דגאולה, מביאים דברים נוספים, וזה לא נקרא הפסק. אבל לדבר דברים בטלים, לדבר עם חברו, אפילו בדברים נחוצים, אפילו בדברים שצריך, למשל הילד שלו לא יודע איכן להתפלל, הוא אמור לפתוח לו את הספר, הוא אמור לדפדף ולהראות לו איפה מתפללים, מותר. הוא אמור להצביע לו על יעלה ויבוא היום ראש חודש, הוא אמור להצביע לו במוצאי שבת אתה חוננתנו, הוא צריך ללמד את הבן שלו, הבן צמוד אליו עומד לידו והוא מראה לו איכן להתפלל, למה הוא צריך לדבר? הוא יכול להצביע, הוא יכול בתנועה להסביר. הילד שלנו אינטליגנט, מבין גם בתנועה, הוא לא זקוק לדיבור. צריך להיזהר מאוד, לא לדבר גם בתפילת ערבית. על זה הגמרא אומרת, יהיה חלקי מסומכי גאולה לתפילה בכל יום. על איזה גאולה? אם זה בשחרית, מה זה יהיה חלקי? כולם חייבים, אלא מדובר על ערבית.
אפילו שבערבית זאת לא הייתה הגאולה השלמה, אלא רק התחלתה דגאולה. יהיה חלקים אלו שמקפידים וסומכים גאולה לתפילה גם בערבית. את הדין הזה אני גם אומר לגבי תפילת שבת. גם בתפילת השבת יהיה חלקי עם סומכי גאולה לתפילה בכל יום. למה אני מדגיש את זה? כי אצל הספרדים מקובל את ברכת השכיבנו בשבתות וימים טובים אומרים במנגינה, כל הקהל ביחד. מצוין. אומרים את ושמרו בני ישראל את השבת בהרבה קהילות עם מנגינה. אדרבה, מצוין. כך מייקרים ומכבדים את השבת יותר. המנגינה מראה, אין לי לאן למהר. אני לא עובד בשום מקום. אני כעת במנוחה. באה השבת, באה המנוחה. הוא מראה את הרוגע של השבת דרך המנגינות. זה בסדר, אבל לדבר דברים בטלים ודאי שעשו. בין אם זה בשבת, בין אם זה ביום חול, דין אחד לכולם, אפילו שאני לא אומר שם, ושמור צאתנו ובואנו, את המשפט הזה אני אומר רק ביום חול. בכל זאת, גם בשבת צריך לסמור גאולה לתפילה. בתפילת ערבית ושחרית של שבת, יש פחות חומרה בעניין הזה של סמיכות גאולה לתפילה. הנפקה מינה גם בשחרית, לא בערבית. בערבית זה שגרה, מעשים שבכל יום. בשחרית של שבת זה שונה לגמרי מיום חול. ביום חול אדם עמד להתפלל, סיים גאל ישראל ולידו הוא שומע קדיש. לא יענה. אין מה לדבר שעל ברכות הוא לא יענה. אבל אפילו קדיש יהיה שמר הבא, ברכו, קדושה, קדוש, קדוש, לא יענה שום דבר. חייב לסמור גאולה לתפילה. זה ביום חול. לעומת זה בשבת, הלכתי להתפלל בכותל. במניין שאני מתפלל הגיעו לגאל ישראל, ואני סיימתי גאל ישראל ועוד לא הספקתי להתחיל השם שפתי תפתח, וכבר לידי אני שומע קדיש או קדושה, האם רשאי לענות? כן. והסיבה לדבר, ציטטתי קודם, מאיכן למדנו לסמור גאולה לתפילה, משני פרקים בספר תהילים, פרק י"ט, שהוא סיום תפילת העמידה, 19 ברכות, עם פרק כ', מתחיל יענך השם ביום צרה. מסתיים הפרק י"ט וגואלי. גאולה לתפילה שייכת בזמן שיש צרה ביום חול. בשבת אין צרות. ביום שבת אין דאגות, אין מחשבות על ימי החול. כיוון שאין לנו את המושג של יענך השם ביום צרה, גם הגאולה לתפילה לא כל כך מחייבת הסמיכות גאולה לתפילה. לכן, לדבר דברים בטלים ודאי שאסור. הרי אפילו בליל שבת, ביום חול, אמרנו לא מדברים אחרי ברכו אף מילה. חייבים לחבר גאולה לתפילה גם בערבית. לא לדבר דברים בטלים. אבל בשבת בבוקר אני רוצה לענות קדיש או קדושה, מותר לי לענות שני פסוקים של קדושה, קדוש וברוך. אפילו שכבר סיימתי גאל ישראל, אני אמתין, לא אתחיל השם שפתי תפתח, אלא קודם כל אני אומר, קדוש, ברוך, רק את שני הפסוקים, לא ההקדמה שלפני, אלא רק את שני הפסוקים, קדוש וברוך, וכן גם חמישה אמנים בלבד של הקדיש, וכן גם יהיה שמר הבא רק עד יתברך. אחרי שסיימתי לענות ברכו וכדומה, אז אני מתחיל, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. למדנו אם כן שהסמיכות גאולה לתפילה בשבת היא פחות מחייבת מאשר ביום חול. ביום חול אין חוכמה ואין עצה. גאל ישראל, השם שפתי תפתח. ביום שבת, אם הוא כבר התחיל את תפילת העמידה, אין חוכמה ואין עצה. ימשיך להתפלל. אבל אם הוא נמצא בגאל ישראל ובדיוק הוא שומע קדיש או קדושה, יצטרף ויענה עליהם גם את הקדיש והקדושה. למדנו אם כן שבתפילת ערבית, גם ביום חול, מותר לענות כל סוגי אמנים אחרי שומר את עמו ישראל לעד, אמן. אחרי הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים, אמן. כל זה מותר.
אבל בשחרית, ביום חול אסור להפסיק, ביום שבת מותר להפסיק. המשך בעזרת השם בשיעור הבא. שלום ולהתראות.